ערב טוב, מועדים לשמחה בחג הסוכות שבא עלינו לטובה, לברכה ולהצלחה. חול המועד שידוע שקדושתו כלא קדושה פחותה מהחגים, החג עצמו. בורא עולם נתן לנו 7 ימים של פסח אחרי ליל הסדר, האור הגדול, ימים עם אור גדול, ברכה גדולה, שפע של שחרית, הלל מוסף, מנחה וערבית ותפילות שמוסיפים אותם ספר תורה כל יום, ברכה גדולה באות בעזרת השם להמשך הדרך. כל יום בפסח הוא יום שאפשר להשיג בו הרבה ברכות. על ידי תפילה, על ידי תורה שלומדים בחג, חול המועד, נמשכים ברכות והצלחות לעם ישראל בכל הצינורות. אנחנו ביום ראשון של חול המועד, שהיה לפני יומיים, התחלנו את ספירת העומר. למי שלא ספר, היום 3 ימים לעומר. רחמן יחזיר לנו עבודה בית המידה שקורה בימינו, כל יום סופרים את ספירת העומר. ימי העומר הם ימים שעם ישראל יצאו מפסח שהיה, יצאו ממצרים, ספרו 49 יום עד יום ה-50. ביום ה-50, שזה שבועות, יום מתן תורה, קיבלו את התורה. 49 יום בורא עולם נתן אותם לעם ישראל מיציאת מצרים, בשביל לזכך את הנשמה, לטהר את הנשמה מכל טומאה, מכל בעיה, שהנשמה תהיה קדושה וטהורה להגיע לשבועות, יום מתן תורה, ולקבל את התורה הקדושה. כל יום הם עשו תשובה, כל יום הם התפללו, כל יום הם ניקו את הנשמה כמו שצריך, עד היום ה-50 שבו הנשמות של עם ישראל הוא טהורות וזכות ונקיות לקבל את תורת משה. אחים ואחיות יקרות, אנחנו נמצאים בימים עצומים של ספירת העומר. אומר רבנו רבי יוסף חיים, הבן איש חי הקדוש, לית מוחא דסבילדא. מה זה אומר? אין מוח של בן אדם שיכול לסבול את הכוונות הנוראות שיש בספירת העומר. לית מוח דסבילדא, אין מוח שיכול לסבול את האורות האלה. זה דברים בשמיים של הכוונות של העומר, עצומים, שזה מוח שבן אדם לא יכול לסבול את זה. משהו שאי אפשר להסביר את המעמד הזה. ככה כותב רבי יוסף חיים. ובמה זה נוגע לנו, לאנשים שלא מבינים בכוונות ולא מבינים דברים? אנחנו אנשים דרוישים ופשוטים, מתפללים ויהודים כמו כולם, מבינים א' ב'. מה זה אומר? שאנחנו שומעים שהבן איש חי הקדוש אומר לית מוח דסבילדא, אין מוח שיכול לסבול, להבין מה זה עוצמות של הכוונות הנוראות של ספירת העומר. מה זה אומר? שהתיקונים בעולמות העליונים מאוד חזקים.
כל יום של העומר, תבינו, עם עם ישראל במשך 49 יום, עשו כל יום תשובה וניקו את הנשמה. היה צריך להגיד, שמע, שינקו את הנשמה שלהם מעבירות, ומעבודה זרה, ומזה, ומכעס, מגאווה, מכינה, מתחרות, מלשון הרע. צריכים לזה 4 שנים. נכון? איך? 49 יום זה כלום. מה זה 49 יום? זה חודש ומשהו. חודש וחץ. איך? אלא, זה מה שמסביר הבן איש חי. בגלל שהאור חזק, הדברים התיקונים כל כך חזקים, כן? אז יש לזה זמן קצר במהירות. זה כמו שאדם עכשיו, להבדיל, לוקח ומקלף תפוחי אדמה. נכון? אז הוא לוקח תפוח אדמה, והוא לוקח מקלף ומקלף. הנה תפוח אחד. לוקח עוד תפוח אדמה, הביא שק של 50 קילו, לקח 4 שקים תפוחי אדמה, לקח לו איזה שעתיים, נכון? שעה, שעתיים, זה כמה שקים. פתאום בא מישהו, אומר לו, רגע, מה עשית? הוא אומר, תשאל, היה לי פה 4 שקים, דבור אדמה. אבל אני מקלב כבר כמה שעות, מה? אומר לו, מה, למה עשת? קרה, בוא רגע. הכניס את כעסיו למכונה, תביא את השק, מה הבעיה? זק, זרק את השק. שתי דקות, השק נגמר. עוד שק, 3, 4 שקים. הנה, כל הדפוחי אדמה מוכן. האום סכן לקח לו לקלב כמה שעות. בא היהודי הזה, הביא לו את המכונה, קילב לו את כל השקים ב4 דקות. כל שק דקה. למה זה דומה? למה שאני אומר לך. זה מה שאמר הבית נשחי, הקדוש רבי יוסף חיים, לית מוחד סבידה, אין מוח שוכל. למה? כי הדברים נעשים כמו המכונה במהירות. לכן בימים האלה, כל יום בן אדם צריך לעשות תשובה. להתחרט על האבונות שלו, לבקש מחילה וסליחה וכפרה, אולי במועד זה פחות, כי זה חג, אז פחות, אבל כל יום, גם במועד קצת אפשר, אבל אחרי המועד אפשר עוד יותר, ממש לעשות תשובה על שמירת העיניים, לעשות תשובה על שמירת הברית, לעשות תשובה על הכעס, לעשות תשובה על הגאווה, לעשות תשובה על לשון הרע, לעשות תשובה שלא שמענו שבת חב שלום כמו שצריך, לעשות תשובה שלא אנחנו תפילים, לא תתנו בצצית, לא שמים מצוות, לעשות תשובה על הדברים האלה. וכמה שאדם יזכה ב-49 יום האלה לעשות תשובה יותר מהלב, יותר מהנשמה, יותר להתחרט על העוונות, שזה התשובה. מה זה התשובה? התשובה זה העיקר שהוא מתבודד ומדבר עם הקדוש ברוך הוא. יקרא כל יום תיקון הכללי, יקרא תהילים, יתחרט, כמה שיהיה לו חרטה מהלב יותר, יותר טוב. זו התשובה. ולקבל עליו, מודה ועוזב ירוחם. מודה על החטא ועוזב. כי לפעמים אנשים מודים, אבל הם לא עוזבים. לא עוזבים, וזה לא טוב. ולפעמים אנשים בכלל רדומים. תבין, הוא נוכל והוא נשאר בנוכליות שלו. והוא חושב שהוא מראה לכל האנשים, אני זה, מה אני, מה אתה אומר? חושב שכולם חושבים איתו הכל בסדר, והוא זה, טוב בסדר, אתה מתערוז על אנשים. אבל מה עם בורא עולם? על אנשים אתה צוחק, שחושבים אותך אדם ישר ונאמן. לזה אתה מוציא את הישיבה, לזה אתה מוציא את הבית, לזה אתה עוקר את האדמה, לזה אתה לוקר את החנות. זה בורא עולם מסתכל. איך תסתדר עם השמיים? אולי עם הבני אדם תוכל להסתדר, אבל לא עם השמיים. אז יש בן אדם בכלל שהוא רדום בעוצמות שהוא עוד חושב שהוא בסדר. אתה מבין? הוא רדום. כן, וזה אין בעיה. אדם יודע, יודע צדיק מרת נפשו. בן אדם יודע אם הוא נוכל או אם הוא רמאי, או אם הוא מדבר לשון הרע על אנשים, או אם הוא צוחק על אנשים או לא צוחק עליהם. כל הקומבינות שלך כבר למעלה רואים אותה. אתה חושב שיש לך קומבינות? יש לבורא עולם הרבה יותר קומבינות ממך. יש לו הרבה דרכים גם להוריד אותך וגם לעלות אותך. אז אדם צריך להגיע לדרגה שאם הוא כבוי, שאם הוא רדום, להתעורר בספירת העומר. להתעורר בימים האלה. זה לא בושה להתחרט. זה לא בושה להגיד חטאתי עוויתי פשעתי.
זה לא בושה להגיד טעיתי. גם דוד המלך אמר, טעיתי כשה עובד בקש עבדך, כי מצוותיך לא שמרתי. גם דוד המלך אמר, טעיתי כשה עובד, כמו שהשה עובד לא יודע איפה ללכת, לא יודע איפה העדר, טעיתי כשה עובד. אבל למה אני נהייתי טעיתי כשה עובד? כי מצוותיך לא שמרתי. אני עוזב את התורה, את המצוות, אני מאבד את הכל. כי ברגע שאנשים לא לומדים מוסר, גם אם יש להם זקן קצת יותר גדול ממני, ויש להם פאות שאפשר לטטות איתם את הרצפה, ויש להם כובע מאוד גדול, לא לומדים מוסר, לא משנים את עצמם, לא מתעסקים בתורה הקדושה, לא רוצים להיות אמיתיים, הם לא ישתנו. לא ישתנו בחיים, גם ילמדו 200 שנה. למה? ומני טעותה דיתתה את טעותה דלילה. אומר רבי שמעון בר יוחאי עליו שלום בזוהר הקדוש. אם אין התראות למטה, אין התראות למעלה. צריך שיהיה התראות למטה, יתעוררו עליך למעלה. הוא בא ואומר, אבא שבשמיים, חטאתי, התפשטתי ככה. אבא שבשמיים, אני עכשיו הבנתי את עצמי, זו טעות שהתנהגתי ככה לאנשים האלה. אני ויזיתי אנשים לא נכונים, אני צקתי לאנשים לא נכונים. טעיתי, אבא, למה עשיתי ככה? למה דיברתי לשון הרע ככה? למה חיללתי שבת? אז בשמיים מסתכלים, תראה מה הוא עושה. הוא עושה התעוררותה דלתתה, עושה התעוררות מלמטה. אז התעוררו על ידי השמיים. אבל אם הוא לא עשה התעוררות למטה, אני לא עושה, לא אכפת לי, לא מענתי, לא. אז גם השמיים התעוררו. איך אמר לי זה אחד? אה, בסדר, בוא נגיד לך. אם השם יוצא שאני אעזור בתשובה, אני אעזור בתשובה, מה? מה לא מובן פה? אין בעיה, אני אתה מאמין, אני רוצה את התורה, את המצוות, בוראי, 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 את התורה, המצוות. אבל אם בורא העולם יחליט בחוכמתו שאני צריך לעשות, יחליט בורא העולם צריך לעשות תשובה, אני צריך לעשות. אם הוא לא יוצא שיעזור בתשובה, אני לא יעזור בתשובה. מה, אני קובע? אני לא קובע, יש בורא העולם. אני מחכה עד שהוא יחליט להחזיר אותו בתשובה, להחזיר אותו בתשובה. זה גם נכון, אבל זה גם לא נכון. זה גם לא נכון כי ההסבר שהסברנו, שבן אדם חייב לעשות שהוא משהו שהאור יגיע. אפילו בורא עולם בעצמו בכבודו כתב בתורתו הקדושה. שובו בנים שובבים, אשובה אליכם. שובו אליי, אחרי זה אשובה אליכם. אמר בורא עולם שובו אליי. קודם כל אתם תחזרו, אתם תעשו איזו התעוררות לאור, ואחרי זה אשובה אליכם. אנחנו עוד לא נתקלנו בבן אדם שמספר שהוא הלך ברחוב לתומו ואכל לפה כשרה של פסח עם שווארמה, ופתאום לתומו הוא ישב בספסל ולתומו הגיע איזה מלאך ואמר לו סלום, שלום לך אדון זקי, מי אתה? אני המלאך, הגעתי מהשמיים, תשמע אתה אוכל לפה כל הכבוד, אבל מה אני אגיד לך? וואלה, לא נשאר הרבה, אתה צריך לעזור בתשובה. מה אתה אומר? כן, אני... שלחו אותי מלמעלה, אני המלאך, באתי. איזה מלאך, מלאך, איפה אל? באתי להודיע לך, עיוני. לפני שיקפלו אותך, תתעורר עם הלפה והשווארמה. זה בסרטי. זה לא קוראים דברים כאלה. נכון? לא שמע. אולי שחידי סגולה, אולי. אבל בגדול, אותו זקי נשאר עם הלפה, וסיים את הלפה עם השווארמה, והלך לישון, והוא נוחר כמו שצריך. זה, המלאך לא הגיע. זה אומר, שובו אליי ושוב עליכם. תשובו אליי. בואו, פיתחו לי פיתחו של מרד, אני אפתח לכם פיתחו של אולם, הבורא עולם אומר. תעשה פתח קטן, אני אפתח לפתח גדול. תעשה משהו. תשים עליך תלית. תגיד שמה ישראל מהם לעד. תעשה ערבית, הנה עכשיו ערבית, תעשה ערבית. תעשה איזה תפילה, תקרא איזה תהילים, תעשה איזה התבודדות, דבר עם בורא העולם. תעשה משהו, האור יגיע. אתה לא יכול להגיד, שמה, אתה צודק, אני מאמין, הכל טוב יפה, שבורא העולם יחליט להחזיר אותי, ותשוב, אל תדאג ולהחזיר אותי. זה לא נכון, בן אדם יחשוב ככה, אז מה, כל החיים שלו יישאר ככה? בסוף ימות, יגיד הקדוש ברוך הוא להחזיר אותי בתשובה. כל עוד אני דולק, אפשר לתקן. זה כמו שרבי ישראל מסלנטר, בעל המוסר הגדול, היה מסתובב ברחובות, ראה איזה סנדלר, שלונך קטן, דולק, הוא מתקן עליים, טח, טח, אומר לו רבנו, הוא אומר,
הנר שלך קטן עומד להתחבות, לא צריך לתקן יותר נעליים. חושך, תכף ייגמר. תפסיק, תשאר חטיפה מהנר. אמר לו הסנדלר לרבי ישראל מסלנטר, לא, כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. כל עוד יש לי נר קטן שעוד קצת דולק, כל עוד הוא לא נכבה, אני יכול לתקן עוד נעל ועוד נעל, כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. ראה רבי ישראל מסלנטר את הסנדלר, מדבר ככה. לקח מהסנדלר והמוסר, אמר ריבונו של עולם, תראה מה למדנו מהסנדלר. הוא אמר, כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן נעליים. אז אני אומר, ריבונו של עולם, תראה מה רמזתי הסנדלר, כל עוד הנר דולק, נר ראשי תיבות נפש ורוח, נשמה ורוח. כל עוד הנר דולק, כל עוד יש לי נשמה ורוח בגוף, אפשר לתקן. כל עוד אני חי, אני יכול לתקן. אם אני מת, איך אני אתקן? ולקח את המוסר הזה, לכן רבותיי, הימים האלה, כולנו לא יוצאים, בלי יוצאים מהכלל, גברים, נשים וטף, צריכים להשתדל בקריאת תהילים, במצוות, במעשים טובים, בזמן מסוים שאנחנו יושבים במרפסת או בחצר, כן? עם כוס קפה, בשקט, לבד, מרימים את העיניים לאבא שבשמיים, לאבא שבשמיים, ועושים תשובה, כל יום ויום בעומר, אפילו קצת, אפילו 4 דקות, אפילו 5 דקות, לדבר עם אבא, להתחרט על העוונות, לבקש מאבא שיקרב אותנו, לבקש מאבא שאנחנו נהיה יהודים טובים, יהודים אמיתיים, שלא נרמה את עצמנו, שלא נהיה בטעות חס ושלום דודו החקיין. אנחנו לא יכולים להיות דודו החקיין, חקיינים. לבוא לו, מי זה קרה, דודי, הצגות, בכלל אתה רוצה להפיל לו את הראש. זה לא עובד כך. שלא נהיה לצנים, שלא נהיה חקיינים, שנהיה אמיתיים, שדוד יהיה דוד, ושמעון יהיה שמעון, ולוי יהיה לוי. שכל אחד יהיה הוא באשר הוא. לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו, כמו ש-49 יום שספירת העומר, וב-49 יום הזה עם ישראל ניקום וניקום וניקו את הנשמה עד יום ה-50 שקיבלו את התורה. ככה בורא עולם בכל שנה ושנה, נותן לנו 49 יום עד שבועות, שכל יום ויום אנחנו מנקים את התיקון של הכעס, את התיקון של הגאווה, את התיקון של הקנאה, את התיקון של לשון הרע, מתחרטים כל יום, תופסים לנו איזה 10 דקות באיזה פינה, בבית ובחצר, לבד, עושים תשובה וקוראים תהילים, ומתחרטים. בשביל לנקות עוד קצת מהנשמה, להגיע ליום שבועות אחרי 49 יום, יום מתן תורה, עם נקיון טוב של הנשמה, שנוכל לקבל את החג בקדושה ובטהרה, עם אורות עליונים נשגבים, עם אהבת התורה, אהבת השם, אהבת כל יהודי ביהודי באשר הוא יהודי, שהרוע יצא לנו מהנשמה. אנחנו צריכים להתפלל שהרוע שנתפס בכל אחד ואחד מהאבונות שלו, מהשנאה, מהדברים הלא טובים שעשו לו שכבות על הנשמה, כמו יהלום שזוהר ושווה מיליונים ויש עליו לכלוכים, לצ'ין את היהלום עד שהוא מהיר. ככה זה הנשמה. כל יום שאנחנו עושים תשובה, כל יום שאנחנו מתחרטים, כל יום שמקבלים עלינו קבלות, מתחזקים יותר בשמירת השבת, מתחזקים במצוות, כל יום כזה, הנשמה יותר ניתרת וניתרת. ותדעו, ברגע שהנשמה של האדם מתחילה לחזור בתשובה, ברגע שהאדם, הנשמה מתחילה להיות נקייה, הוא מתחיל להיות אדם טוב. הוא אוהב את כולם, הוא רוצה לעזור לכולם, הוא רוצה להטיב, הוא רוצה לסייע, הוא רוצה להיות בן אדם טוב. כשהקליפות, התאומה יורדת מהנשמה, רואים נשמה אחרת. לכן 49 יום האלה, קיבלנו אותם במתנה מלשנה לשנה, בשביל לתקן את הנשמה לפני שבועות יום מתן תורה. וזה לא סתם תיקונים, שלא תחשבו זה סתם בשביל איזה עמבון. כל יום של העומר מתקן גלגולים של הנשמה. היום היום שלישי זה תיקונים של הנשמה, של כל הגלגולים שעברו. לא רק סתם איזה משהו קטן שבן אדם עשה. אז זה גלגולים, ובעולמות העליונים של גלגולים של מאות שנים. ומה ביקשו ממך? לא תשים שק, לא תשים אפר, לא תתענה, לא תשתול, לא כלום. פשוט תשאר עם כוס קפה במרפסת ותעשה תשובה. תגיד, אבא שבשמיים, אני עשיתי ככה וככה, אני מבקש מחילה.
אבא שבשמיים, תעזור לי להפסיק לעשות ככה. לעשות תשובה. לבדוק איך אנחנו בשמירת שבת. אנשים נשואים, לבדוק איך הם שומרים טהרת המשפחה. אם האישה באמת שומרת טהרת המשפחה כמו שצריך. לבדוק את הדברים האלה. שמירת שבת, לבדוק איך. נשים הולכות בצניעות, לא הולכות בצניעות, לבדוק איך הן הולכות. גבר עולה כמו שצריך בתורה, לא עושה בתורה מצווה כמו שצריך, לבדוק את עצמו. בקרה. כמה שאנחנו נבקר את עצמנו בימים האלה יותר, ונעשה תשובה יותר, ונקרא תהילים, ונתחרט, ונבכה, ונתחנן לאבא שבשמיים, שהנשמה תהיה יותר נקייה, יותר תורה, ככה ביום מתן תורה נקבל את האור הגדול עם נשמה מאוד נקייה, שתיתן לנו להרגיש את התענוגים האלה. הרי למה אנשים עשנים סמים? שתי סיבות. סיבה אחת, רוצים לברוח מהמציאות. הוא אין לו כך להתמודד עם המציאות. הוא רב איתי, הוא זה, אבא שלי מעצבן אותי, לא הולך לי בעבודה, אין לי אישה, תופס את הבנק, מתחיל לעשן. לברוח מהמציאות. גם אדם שותה לפעמים, כמויות, לא שותה כוסית שעשיר בה, לא יכול. בואי ארמץ. סיבה שנייה, הוא חושב שיש בדברים האלה תענוגים. כאילו הוא להרגיש מרחף, כן? הוא מרגיש כזה טוב, הוא מרגיש כאילו הרגשות ש... אתה לא יכול לתאר אותם. ככה אומרים. אם זה בדברים סמים כאלה, אם זה בשתייה, אני מרגיש... עוד עניין. צריך לדעת, רבותיי. אם אדם, כמו שאומר רבנו אבי יעקב עדס, אומר שאם אנחנו מחברים את כל התאוות של העולם הזה, כל התאוות של העולם מששת ימי בראשית, כל התאוות, כל הדברים שהמציאו, מששת ימי בראשית ועד היום, כמעט 5,000 שנה, זה לא הנאה, כל ההנאות, מטוסים, חלליות, לא יודע מה, זה לא הנאה של רגע, כן? לא הנאה של מזמור אחד שתהילים. מזמור אחד שתהילים, זה סוג של הנאה יותר מכל מה שהיה מששת ימי בראשית ועד היום. כל ההנאות שהמציאו. יופי, נשים, כסף, זהב, חוליות, הכל. רגע אחד של המזמור אחד שתהילים, שווה את כל ההנאות מה שהיו מששת ימי בראשית ועד היום. תגיד, זה מישהו צחק עליך, מה אדם בבשתות, יש פורשה, יש מרצדס, זה, ש... יש... מה, זה שאוכל כזה, מה? אז איך לא מרגישים? הוא אומר, אני קראתי 200 פעם את התהילים. אתה אמרת מזמור אחד? שתהיה בריא, אומר לך, אני קראתי את כל הספר. איך לא הרגשתי מה שאתה אומר? או, שימו לב רבותיי. מה שהרב אמר זה דברי אלוקים חיים. זה דברי אלוקים חיים, זה אמת, כמו שאמת, תורתו אמת. והאמינו בשם משה אבותו. ברגע שהנשמה של האדם היא מלוכלכת והוא קורא את התהילים, אז קשה לו להרגיש את הוולטים של האורות שאני מדבר עליהם. להרגיש את ההנאה הזאת שאני מדבר, זה צריך צחצוע חזק של הנשמה. כמה שאתה מנקה יותר, אז יורדים המסכים מעל הנשמה ואז האור יותר נקי. אבל אם פתאום יש לך צינור, וכל 2 מטר אתה שם לו ברזל שעוצר את המים, אז מתחיל לרדת טיפות, פתאום זורם, פתאום לא זורם. הרגע שהביא סטלטור, פתח את כל הסתימה, יורד מלא מים. ככה זה להבדיל. ברגע שהצינורות שלנו סתומים, הצינורות הרוחניים אני מדבר, סתומים בגלל לשון הרע, סתומים בגלל עבירות, סתומים בגלל חילול שבת, סתומים בגלל כל מיני דברים לא טובים, אז אנחנו מתפללים, יורד לנו אור. אנחנו מרגישים, אבל זה מאוד עדין. כי הצינור סתום. אני סתם נותן משרים ששנים יבינו. ברגע שאדם מתחיל לעשות תשובה, מתחיל לעשות תשובה על שמירת הברית, לעשות תשובה על שמירת שבת, על לשון הרע, והוא קורא תהילים בהתלהבות, והוא מתקן, והוא מתפלל, והוא מתחנן, מתחיל להכניס צינורות, להכניס את ה... את המשאבה הראשית מתחילה בם בם, מתחיל לנקות את הצינורות, פתאום מתחיל לראות את האור. כמה שהצינורות יותר נקיים, ירד יותר אור. כמה שהנשמה של האדם תהיה יותר נקייה, יותר טהורה, הוא יתחיל לרגוש את ההנאות, איך מדברים. להגיע להנאה, כמו שדיברתי, שיקרא מזמור אחד, ירגיש כמו כל הנאות שהוא משת בראשית ועד היום, זה דרגה גדולה.
אבל להרגיש את זה בוורידים. יש את זה הרבה הרגשות לפעמים הקדוש ברוך הוא, אפילו אנשים שהם לא דתיים, אפילו שאנשים לא צדיקים, אפילו גם אפילו לא דתיים בכלל, כן? פתאום הם קוראים, והוא אומר, תשמע, אני קראתי את הדילים, אני כולי בכיתי, אני כולי השתפקתי על העולם, אבל שגעתי כל כך, איך זה? אבל הוא לא דתי, השאלה שלא כל כך נקייה. זה מתנות. לפעמים הקדוש ברוך הוא מרחם. כל הזמן הוא מרחם, לפעמים הוא נותן לבן אדם את האור, שירגיש, שיבין מה זה. לפעמים מרוב חושך נהיה אור. מרוב שהוא עשה דברים, היה פתאום קרה, הוא כל כך היה צמא נפשי לאלוקים, הלב של עצמיה, הקדוש ברוך הוא פתאום ידיג לו את האור הזה. אבל החוכמה היא שזה לא יהיה חד פעם. החוכמה שאדם ב-49 יום של העומר הזה, הוא יעשה כל יום תשובה, והוא ינקה את הנשמה, והוא ינקה את הנשמה, עד שביום ה-50 בשבועות הוא יקבל אור גדול מהשמיים. ואחרי שבועות, האור הזה ימשיך. הוא יהיה יותר צדיק, יותר רחמן, יותר טהור. הוא יתפלל ויהיה כולו בהתלהבות. הוא ילמד תורה וירגיש אהבת השם, ירגיש כל כך טוב, שזה שווה לו כל הון שבעולם. כל אחד, לפי דרכתו. אי אפשר לתת לזה רצפט. יש אחד תיקן 200 ניצוצות קדושה. יש אחד תיקן 4,000. יש אחד תיקן 200,000. כל אחד לפי עניינו. לפי כוח התשובה, לפי השקעת התשובה. כל אחד לפי עניינו. אבל מה שכן, כולם ב-49 יום שיכולים להתקדם. או קצת, או הרבה, אבל להתקדם. לכן רבותיי, הימים האלה עוברים מהר. אנחנו כבר ביום השלישי של ספירת העומר, בלי לשים לב. אנחנו אוטוטו, אני אדבר אתכם, זה יהיה כבר 40. זה עובר מהר. לנצל. לנצל, כמו שאמרתי, כל יום לשבת בזמן מסוים במרפסת, בחצר, והכי חשוב לעשות תשובה על הדברים. לעשות תשובה, אבא, עשתי ככה, אבא, עשתי ככה. לבקש ולהתחנן. אבא, תעזור לי לעזור בתשובה, אבא שיהיה בשמיים. תעזור לשמור את השבת, תעזור לי לעשות מצוות. ממש להתחנן. ותהילים, תהילים, ותשובה, ותפילה. בעזרת השם, ביום השבועות, כולנו נזכה לקבל את התורה באורות גדולים, בשפע גדול, שנזכה להרגיש את מה שדיברנו בשיעור, להרגיש את הטעם הזה. שאנחנו נפתח ספר ונקרא, וזה יהיה שווה לנו כל הון שבעולם. זכה כולנו שיכול המועד בעזרת השם שמח, למה כל המועד שרים מועדים לשמחה עושים לששון, בישורות וברכות, כל בית יזכני רצון, ונאמר, אמן.